מבסוט על עצמה. הבאת את המעטפה? ברור. תגיד, אתה עושה צחוק? נו, מה אני אעשה? חיטתי אצל כולם, רק ליולי היו מעטפות. טוב, קח את זה ותשים את זה מתחת לדלת של ארי. סבבה. עם הצ'ק. אתה קולט שמה שהאחים שלי לא הספיקו לעשות בחצי שנה, אני טקטקתי בשבוע? העיקר אמרו לשבת בצד, אני מצאתי את מירון בסוף. בנו לך כמת אותו, כמו שהבטחתי לך. מלון גלילאו בטבריה. קח איתך עוד מישהו ותסגור את זה מהר, למה לא מסוגלת ללקק כלל ים הזה עוד שנייה. ברגע שאתה מדווח לי שהמשימה בוצעה, אנחנו עפים מפה. את יכולה להתחיל לארוז. אילה, אני רוצה שהוא ישלם על מה שהוא עשה.